אני רואה, אני עובד קהילתי, מנהל קהילתי לב העיר, ובנחלאות ובנחלאות. ופה אנחנו רואים את הגדלאים, חלק מסיירת גינון, יחד עם אביעד, גנן קהילתי שכונתי, שיוצאים לפעילות של סיירת גינון. סיירת גינון היא קבוצה משותפת של גמלאים עם צעירים, יחד עם גנן קהילתי ופעילה שכונתית, שיוצאת יחד לבתים של קשישים שלא יכולים כבר לטפל בגינון שלהם, כי פיזית הם לא מסוגלים לעשות את זה, וגם עובדים בחממה הקהילתית. בסיירת, שפועלת זו השנה השישית, נוצרת כל שנה, הגמלאים נשארים, הצעירים מתחלפים, פעם זה היה בנות שירות לאומי, השנה זה סטודנטים מבחינת הדסה ותלמיד אחד מתיכון לידה, הם מתחלפים כל שנה, וכל שנה מחדש נוצרת מיני משפחה כזאת בתוך הסיירת, עם יחסים מאוד מיוחדים, ופה אתם רואים אותם בסיור בגינות הקהילתיות, חוגגים לחיה שהיא הפעילה השכונתית שלנו, יום הולדת, כמובן שהם עשו לה כתר מוזהב מעליה לראש. וזה פרויקט נפלא שצמח בתוך פרויקט שילוב קשישים בגינות קהילתיות שפעל אצלנו החל מ-2007 ועד 2011. אנחנו הגשנו קול קורא שהציע, היינו אז עם גינה אחת בת שנתיים, גינת ברקים, והצענו בעצם לשכפל ולעשות עוד גינת קהילתיות ברחבי השכונה ולהביא פעילים לגינות, לעשות פעילות לקשישים בגינות הקהילתיות. בפועל הפרויקט הזה נתן דחיפה עצומה לפעילות אצלנו ונולדו תשתיות שלא ציפינו, כלומר מעבר לארבע גינות שצמחו תוך כדי הפרויקט נוצרה חממה קהילתית. השתמשנו בחממה שהייתה קיימת בחצר המינהל, הפכנו אותה לחממה קהילתית. וחממה קהילתית פירושה שהקהילה מייצרת את הצמחים והקהילה משתמשת בצמחים. ונוצרה גם תשתית קהילתית שאולי הכי משמעותית, וזה הפורום השכונתי הירוק של תושבים שנפגשים יחד. והתשתיות האלה נוצרו מתוך הצרכים של הגינות. כשהוקמו הגינות, בעצם התושבים הפעילים נזקקו לעזרה ולתמיכה, והחממה כתמיכה פיזית והפורום הירוק כתמיכה קהילתית היו מאוד משמעותיים, אבל מה שקרה זה שהפורום, כשאנשים נפגשו, נולדו מתוכו המון פרויקטים שלא חשבנו עליהם מלכתחילה. הפרויקט הראשון שנולד היה סרט ירוק, אחת לחודש, שהמשיך שלוש שנים, וכשרציתי לעצור אותו כי כבר אף אחד לא רצה לעשות אותו, אז הפעילים אמרו לא. למדנו פה המון המון קיימות, זה ייצר אותנו, בואו ותמשיכו, ואנחנו באמת, אנחנו השנה בונים תוכנית חדשה לסרט הירוק. אחר כך הקבוצת פעילים החליטו לעשות קומפוסט, היה קשה לעשות קומפוסט עם מהפך ירוק, והתושבים החליטו לעבוד על פחים חומים יחד עם העירייה, זאת אומרת שיהיו פחים חומים להשפעה אורגנית לצד הפחים הירוקים, והם קיימו את הנושא עם אגף תברואה. והיום חלק גדול מהפורום עסוק בפרויקט תו ירוק לעסקים במחנה יהודה שמקיים, הופך עסקים, עוזר לעסקים להיות יותר ירוקים ומקיימים ועל הדרך מפחית שימוש בשקיות אשפה, די בשקיות פלסטיק. התשתיות האלה אפשרו גם לבנות בעצם תוכניות לקשישים על כל התשתיות האלה, ששארת דינו תחת מועד. כשבנינו בעצם טווח של תוכניות, מגמלאים פעילים ועד למרותקי בית, הפעילויות היו קודם כל בגינה הקהילתית, כמו שתכננו מלכתחילה, כשיש רכזי גינות שהם גמלאים, וגמלאים שמגיעים לגינות. לאחרונה נפתחה גינה קהילתית חדשה, שישית במספר, ומחצית מהמשתתפים מהפעילים בהם הם גמלאים. פעילות בסיירת גינון, כמו שאמרנו, בחממה הקהילתית, למשל מועדון קשישות שמקבל פעילות ירוקה של גינון טיפולי, מייצר שתילים לחממה הקהילתית, אנשים שבאים פרטנית לעבוד בחממה. בפורום הירוק גם יש אנשים שהם טרום גמלאים וגמלאים.
הדבר שאותי באופן אישי נורא נורא מלהיב, זה התופעה הזאת של השתתפות, לא רק השתתפות פעילה, אלא השתתפות מהחלון. דיברנו על מרותקי בית. אנחנו עושים חלוקת עדניות עם עיריית ירושלים, וגמלאים, אתם רואים בתמונה התחתונה, גמלאי שקיבל עדנית, והוא מטפח אותה מהבית, ובין אם הוא יטפח אותה ויגדל בגרניום, או בין אם הוא יגדל בצמחי מאכל, אם יהיו המון המון קשישים כאלה, תהיה לזה השפעה אדירה על העיר. סימנתי בכחול את הדברים שאנחנו רוצים לעשות בהמשך. בהקשר של משתתפים מהחלון, יש פרויקט לתחנה לחקר סיפורים שנקרא חלון הטבע בבית הקשיש, שהם תולים מתקני החלה לציפורים. דמיינו 1,000 קשישים שתולים מתקני החלה לציפורים, מה יקרה לעיר שלנו? אנחנו, הפרויקט, העתידי שלנו בעצם הוא שכונה אכילה. זאת אומרת, אנחנו רוצים לגדל מזון בעיר בכל מקום, בפרטי ובציבורי, ואנחנו ביחד עם יערות מאכל בעניין הזה. ואני רוצה לציין... זה טוב לקשישים, כולם יודעים, זה בריא, זה הופך אותם לפעילים, זה קשר חברתי ושייכות לקהילה. אני רוצה לדבר על מה הקהילה מרוויחה. הקהילה מרוויחה מהגמלאים יציבות, אנשים שיש להם זמן, אנשים שהם נמצאים לאורך זמן. גמלאות היא ארוכה מאוד בימים, והגמלאים הולכים ונהיים יותר, חלק יותר ויותר גדול באוכלוסייה. הם כוח משמעותי. רק לפני דקה הם היו האנשים הכי מקצועיים במיליון מקומות עבודה. ואם אנחנו מדברים על ניהול נכון של משאבים, ככל שנעזר בגמלאים יותר ונפעיל אותם יותר, תהיה יותר קיימות. וזה גם כיף גדול תוך כדי. וגם החברה שלנו בעיר שלנו תהיה מקום שיותר טוב חיבור בו. ומילה אחרונה, חוברת לעצמך שינוי, מסתמת את כל הפרויקטים שדיברתי עליו, עם כל המודל שלו, כמו ספר בישול כזה, עם המון מידע ומתכנים. ותודה לשותפים, לידיכם, לא היה קורה, תודה לכל השותפים, חלקכם נמצאים כאן, ויחד תושבי השכונה פשוט גורמים לדברים האלה.